הנה ערבים יורים זיקוקים מתוך מסגד אל-אקצה לכיוון יהודים. כן, ראיתי את זה. כמו שזה נראה מהחלונות, כל המסגד מלא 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 ברעולי פנים. שומעים את זה? כן, נוחמן, יש לך עוד. סע עוד. הם עומדים פה על המסגד, פה למטה זה הכביש, ויורים על כל מי שעובר זיקוקים. עוד, יש לך עוד טיפה. זהו, סע רברס, שבור רברס. מה יאומן? משטרה לא עושה כלום, אף אחד לא עושה כלום, וכל מי שעובר חוטף זיקוקים. לא, עד למעלה, עד למעלה. למעלה אנשים עוברים. שם בחלון רעולי פנים. יורים זיקוקים על כל מי שעובר. Thank you.